מישהו אחר פתח לי את הדלת דלת שפעם הייתה שלי אחר עמד פתאום בפתח חסם לי את הדרך שפעם הייתה ביתי רק רציתי לספר לך שקשה לי קשה לי רציתי לשתף חבר ותיק ורציתי לספר לך שעצוב לי עצוב לי רציתי להציע לך מספיק אך מישהו אחר עמד פתאום בדלת כמו סלע את עסוקה כך הוא אמר קולק ומשהו נצפת בי הרגשתי שמישהו כאן לספר לך שקשה לי קשה לי רציתי לשתף חבר ותיק ורציתי לספר לך שעצוב לי עצוב לי רציתי להציע לך אולי נספיק See you.